אז היש לכולם, אני אביגיל. ואני אור. והיום אנחנו הולכות להראות לכם בעצם סרטון על משהו שאתם בטח מכירים שקוראים לו ספינר. והוא מאוד פופולרי בזמן האחרון. וכמעט לכל העולם יש אותו. אז זה ספינר. זה סוג, זה סוג, וזה יש כמה סוגים, זה שני סוגים שונים. אז זה של אור, זה, וזה שלי. אז מה ששאור לעשות עם זה, זה בעצם לסובב. אז זה נורא כיף לשחק עם זה, כי לשחק עם זה בכל מיני צורות. לשים את זה על ה... ולהגיד לכם למה זה משומש, באמת. יש גם קובייה שקוראים לה ספינר, מאותו חברה. וכל הדברים האלה, גם ספינר, מנסים שאתה תתרכז בשיעור. כן. או בכל מיני דברים, אבל כן. זה לא באמת עובד. בגלל המחסות. זה עובד לאבא שלי. זה לא עובד. זה כן, לאבא שלי כן. זה לא. אבל לאבא שלי כן. זה לא עובד. מי איפה לך לדעת? שלאבא שלי. זה לא עובד. אסור לה... לי? אסור להביא את זה לבית ספר. לי מותר. בגלל זה אסור... בגלל זה זה בכלל לא עובד. אבל למרות שילדים מביאים לי, אבל אסור להוציא. מותר להביא, אבל אסור להוציא. ואם זה לא... זה, אם זה נופל על החול, אז זה יכול להתקלקל. ואפשר לעשות עם זה מלא דברים, נגיד, אפשר לסובב את זה על האף, זה נורא קשה, אבל... יש כאלה שממש טובים בזה. הנה, אני יודעת, זה נראה מוזר. ואפשר לסובב על המצח. אני קוראת לזה הליקופטר. ויש לי שיטה איך לסובב את זה הכי מהר. פשוט לקחת קצה אחד, לעשות ככה, והכי מהר. ולא פשוט, יש כאלה שפשוט עושים ככה. אני מקווה שאתם תצליחו על הראש, אבל זה לא ממש הגיוני שתצליחו על הראש. אי אפשר לעשות את זה בגלל הסערות. נכון. אבל אם יש לך... רק מישהו קרח. נכון. כמו סבא שלי יכול לעשות את זה. כן, זה ממש לקצת אפשר לעשות, בגלל שאת מרזיקה, אמורים לא להרזיק. זה מה שקשה. לי יש יותר שערות ממך. נכון. לי יש יותר. אהו. לא התחיל... אהו, או, תחרי. ולמה היא אמרה לי את זה? כי זה נפל לה על הרגל ויש בזה משקולות. בזה לא רואים את המשקולות. זה. אבל אם זה נופל לכם ואחד כזה יוצא, רגע אני אנסה לה. זה ממש לא נורא. אוף, זה לא עבד לי. אני מנסה להוציא את זה. תסתכלו למשל, הנה אני כמעט מוציאה. הנה, אני אוציא. סוף ממש קשה שלי ושלי זה דווקא כלול. אז אם זה מה שקרה לספינר שלכם, זה בכלל לא נורא, כי אפשר להחזיר את זה ככה. ועכשיו אני גם רוצה, חבל שהחזרנו, בגלל שאפשר לנסות לעשות את זה בלי משקולות בכלל. את שלי זה ממש מהר, בגלל זה כמעט אפשר. אפשר לקנות את זה גם בהכל בדולר. אני קניתי את זה. 40 שקלים. יש את זה בהפנינג, אם אני לא טועה. גם, אני חושבת, ב-40 שקלים. יש את זה בפיצוציות. יש נגיד, ליד החנות כלבו לכלב וחתול, יש פיצוציה מולה, ששם מוכרים את זה בנראה לי 50 שקלים, או 40, אני לא זוכרת. כן, זה או, הרבה פעמים זה או 40 או 50.
אז יותר קשה ולקנות את זה במיד. אני קניתי את זה מישהו שפשוט הלך ברחוב ומחר. תקראו, זה מתאים לחוצה שלי. נכון. זה נראה כמו מעבר כזה. וגם שלה, לה זה מתאים לחוצה. איה. עושים לה. אז ככה. אה? זה ממש, ממש כיף. אבל זה די מרגיע גם לסובב את זה. אז ביי לכולם, נתראה בסרטון הבא ותעשו לנו לייק לערוץ, ואם אתם נכנסים ישר תירשמו, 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 תירשמו.